שלום וברכה, צופים יקרים. היום אני רוצה לדבר על נקודה מאוד מאוד חשובה, להראות כמה קבלה של יהודי, כביכול קטן ופשוט, משפיעה על ציבור שלם. מסופר לפני כמה מאות שנים על רבי יושיהו פינטו, זה היה בזמנו, שהיה להם בצורת קשה, שאנחנו נמצאים בתקופת החורף, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יוריד לנו גשמי ברכה. בזמנם היה להם שם בצורת קשה מאוד. חודשים על גבי חודשים, עוד מעט החורף מסתיים ואין גשם. הרב החליט שכולם באים, מתכנסים בבית הכנסת, כל בני העיירה והמושבים והכפרים מסביב, כולם מתכנסים ביום בזמן מסוים שהוא קבע, מגיעים לבית הכנסת להתפלל, לצעוק, לזרוק למרומים שהקדוש ברוך הוא יוריד קצת גשם. כולם מגיעים לשם, מתאספים, הרב קבע, כולם מגיעים, אף אחד לא נשאר בבית, והתפיסו שם, הוציאו שם סידורים, מה שצריך, הרב אמר בדיוק מה מתפללים. עכשיו בזמנם, זה לא כמו היום, ברוך השם, כולם יודעי ספר, יודעים לקרוא, יודעים להתפלל. בזמנם, מי שהיה גר בעיר היה נחשב מתקדם, ובני הכפרים, אני חושב עם אנשים פשוטים, עובדי אדמה, לא יודעים לקרוא ולא לכתוב, אנשים שעובדים כל היום לפרנסתם. בבית הכנסת התקפצו שם בני העיירה וגם הכפרים. היה שם את בני הכפרים שמסתכלים על בני העיירה, איך הם מתפעלים, אין להם מושג מה קוראים, מה אומרים, אבל הם מנסים להגיד ברוך הוא ברוך שמו, אמן, להשתלב עם התפילה, מסתכלים שממלמלים, מתנודדים, עושים אחריהם מה שצריך לעשות, לא יודעים. אחד מבני הכפרים, בחור צעיר, שנות ה-10, קרוב לגיל 20, רואה אחד מבני העיירה, שיושב, שראשו רחון על הסטנדר ובוכה ובוכה ובוכה. אומרים, אולי הוא מתפלל, אולי זה, מעניין מה יש לו. הוא יושב מאחוריו, הוא דופק לו על הכתף. הוא אומר, סלח לי, מה קרה? לא משנה, לא משנה. מה קרה? למה אתה בוכה? אני מבין שאנחנו ברוך השם מתפללים, כולנו מתכנסנו משל זה, אבל לא ככה, זה נראה משהו מעבר. בוא תגיד, בוא אני אספר לך. אמר לו, תשמע, אתה בן כפר, גדלת לתוך אדמה, עובדי אדמה, אתה כל היום מתעסק רק בעניינים של האדמה. אני בן, גר פה בעיר, אבל לא יודע ללמוד, לא יודע בקושי לקרוא טוב, ואני כלום, מתקרב לגיל 20, לא יודע כלום. לא למדתי כלום, לא ביססתי את החיים שלי, אני לא יודע מה לעשות. בואו, תשמע, אתה עוד גר פה בעיר, אתה קצת יודע, טיפה לקטול, לקרוא, לכתוב, בסדר, אז לא למדת הרבה. אני, תחשוב, אני בגילך, ואני גר בכפר, ואין לי שום ידע, שום דבר. לא בסדר, אבל אני אתראה את חברים שלי, תראה אותם, כולם, ברוך השם, כבר סיימו הרבה מסכתות, דברים, אני אין לי שום מושג. מזבזתי את החיים שלי. בואו, תקשיב, תקשיב טוב, יש לי רעיון. לנו לא חסר כסף, המשפחה שלי עשירה, יש לנו שדות, כרמים, מטעים, הכל יש לנו, לא חסר כסף. ללמוד, אין לי מושג, לקרוא, לכתוב, שום דבר אין לי. אני מוכן לממן אותך במשך 5 שנים, שיהיה לך רב פרטי, מורה פרטי צמוד, שילמד אותך כל מה שאתה רוצה, 5 שנים. בתנאי, שאחרי 5 שנים אתה מגיע אליי לכפר, ומלמד אותי במשך 5 שנים. מתאים לך? איפה הוא יקבל עסקה כזאת טובה? איפה? אין דבר כזה. בוודאי, לחצו ידיים, שמחה גדולה. טוב. אחרי כמה דקות, השמיים מתקדרים בערבים, ומתחיל לרדת מטר, חביבי, איזה מטר, איזה גשם, ישמע ברכה ונדבה. כולם בכנסת שומעים את הרעשים מבחוץ של הגשם, מתחילים לרקוד, כפיים, לשמוח, להודות לקדוש ברוך הוא. וברוך השם מסיים את התפילה, הרב יושב, עומד ליד ההיכל, כולם עוברים במעגל, מנשקים את ידי הרב, מתברכים, אומרים לרב, זכינו שברוך השם, התקבלה תפילתנו ברצון, והולכים לביתם לחיים טובים ולשלום. בלילה, הרב עולה על מיטתו ומתחיל לערער. ריבונו של עולם, בזכות מי התקבלה התפילה? מעניין. בזכות מי התקבלה התפילה? הוא הולך לישון בחלומו בלילה, הוא חולם שהתקבלה התפילה בזכות אותם 2 יהודים, בחורים שדיברו באמצע התפילה, שהם התפעלו בית הכנסת. בזמן שכולם עברו לרב לנשק את ידו, אותם 2 בחורים שעשו את ההסכם ביניהם, מרוב השמחה שהייתה בליבם על ההסכם שהם עשו, הם ניגשו אל הרב וקפצו עליו וחיבקו אותו ונשקו אותו. אתה
התלמידים ליד השמשים, מה זה, חצופים, מה אתם לא מתביישים, לא מספיק דיברתם בבית הכנסת, אתם קופצים על הרב, איפה הכבוד שלכם, נשקו את היד, מה זה אתם קופצים, מחבקים אותו, מה הוא חבר שלכם? מרוב שהם היו בסערת רגשות, כל כך שמחה גדולה, אמרו סליחה, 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 וקשו את סליחתם והתביישו והלכו. ובלילה בחלומו אומרים לאותם אלה שקפצו עליך ונשקו אותך וחיבקו אותך ודיברו בתפילה, וזכותם התקבלה התפילה. אתה רוצה לדעת מה היה שם בדיוק? תלך ותקרא להם, תשאל אותם. איך שהוא קם הבוקר, מה שמע שלו? תגיד לי, אלה שקפצו אתמול וחיבקו אותי, נשקו אותי, אתה מכיר אותם? אולי אני מכיר את אחד מהם, אותו אחד שגר בעיר פה. אבל לא, תקרא לו בבקשה. על הבוקר, שמע של הרב מגיע לאותו בחור צעיר שגר שם, ואומר לו, הרב קורא לך, וואי, וואי, אמר ריבונו של עולם, איזה בושות, בטח הרב רוצה לקוס עליי, איך קפצתי, איך נשקתי, חיבקתי אותו, איזה בושות, לא נעים לי. הרב קורא, הוא הולך לרב. הוא מגיע לרב, הרב אומר, תגיד לי, צדיק, מה דיברתם אתמול בבית הכנסת? הרב בכלל, לא, אני יודע, אסור. אל תצטער, תגיד לי מה דיברתם, אני חייב לדעת מה היה בשיחה ביניכם. איפה החבר שלך? לא, הוא גר איזה, תקרא לו בבקשה. הוא הולך, קורא לו, מה הרב קורא לנו? הוא גם מתבייש, אמר, מה הרב רוצה מאיתנו? הוא מגיע אליו, אמרו, תגיד לי מה דיברתם בשעת התפילה, מה דיברתם? שניהם מתביישו, אמר להם, אל תפחדו. תדעו לכם שבזכותכם התקבלה התפילה. מה? אנחנו לא התפללנו, אנחנו דיברנו. יפה, אני לכן אני אשאל מה דיברתם. ואז מספר לו אותו בן כפר. אומר לו, אני ראיתי את דוד יושב עם ראשו על השולחן ובוכה. לא הבנתי, דפקתי לו על הגב, אמרתי לו, למה אתה בוכה? אז הוא סיפר לי שהוא גר פה בעיר והוא לא למד כי המשפחה חסרה לה כסף, אין מי שילמד אותו, והוא בורבה מהארץ, יש איתו, וכואב לו על זה. ואני אמרתי לו שאני בן כפר, ואני מוכן לממן אותו במשך 5 שנים, בתנאי שאחרי 5 שנים הוא בא ללמד אותי. וככה עשינו עסקה והיינו בשמחה גדולה. אמר להם, תדעו לכם שבזכותכם באותו רגע התקבלה תפילתנו של כל בית הכנסת, כל המאות ואלפים שהיינו פה, רק בזכות הדיבור, הקבלה הקטנה הזאת שהיה ביניכם. ולכן אני רוצה להיות שותף. מה הפירוש? אני מוכן ללמד את שניכם במשך 5 שנים. 5 שנים אני רוצה להיות החברותא שלכם וללמד אתכם. אותו בן כפר, וואי, איך התרגש. הרב, אני מאוד מתרגש, איזה זכות יש לנו. מי אנחנו? אבל אני מתנצל הרב, אני יש לי עבודה בכפר, אני עובד אדמה, צריך לזרוע, לחרוש, לקצור. בבקשה שהרב אם יכול ללמד את חברי במשך 5 שנים, לאחר מכן הוא יבוא אלינו וילמד אותנו. טוב? באמת אותו בחור צעיר שבכה, שרוצה ללמוד, היה במשך 5 שנים חברותה של הרב, יום יום. אותו אחד עלה והתעלה ונהיה תלמיד חכם עצום, וקיים את העסקה שלו, הלך אחרי 5 שנים לכפר, וישב ולימד במשך 5 שנים את חברו, עד שהוא גם נהיה תלמיד חכם גדול. ושניהם הלכו ופתחו ישיבה באותו כפר, שמשם הלכו כולם ללמוד שם והצמירו שם תלמידי חכמים. תראו איזה סיפור, רבותיי. איזה מסר. שני יהודים פשוטים, עזבו שכל התפילה של כולם התקבלה בזכותם, בזכות איזה שיח פשוט כביכול. מה זה נוגע לכולם? בזכותם התחיל לרדת גשם. אבל תראו מה זה שיח של שני בחורים צעירים פשוטים, שלכאורה אין להם שום סיכוי להצליח, ושניהם הולכים ונהיים תלמידי חכמים, ראשי ישיבות שפתחו ישיבה והקימו תלמידי חכמים, מורי הוראות בישראל. כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו ברוך השם לא בני כפר ולא בני ערים שאין כסף ללמד. כולנו ברוך השם למדנו לקרוא ולכתוב, וקצת יוצאים יהודים חומש, מי פחות ומי יותר. זה יודע יותר משנה, זה היה קצת הלכה. ברוך השם, הדור שלנו, אח שורדר, היהודים. אבל השאיפות, שאדם ירגיש שהוא חסר, שהוא רוצה לדעת יותר, הוא רוצה להתעלות יותר, זה עניין של החלטה של רגע. ברגע שבן אדם מחליט, אני רוצה להצליח, אני מסמן לעצמי יעד, אני רוצה להגיע למטרה, המטרה תגיע. כל אחד ואחד מאיתנו צריך להיות לו יעדים, צריך להיות לו מטרות. ברגע שיש יעדים ומטרות, אדם יעלה ויצליח ויגיע למטרה שלנו. יהיה רצון שנזכה לבחור יעדים טובים ומטרות טובות, ונזכה להגיע אליהם בהצלחה גדולה.